מרכיבים עגלה רק בצבע סגול. יאללה, בואו נתחיל. חומרי ניקוי וכביסה שיש מלא בצבע סגול. שמפו, מרכך והכל בסגול. נעבור לאוכל ולשתייה. אמרתם סגול, אמרתם טרופית. סוכריות בצבע סגול ואפילו תה. מלא שוקולדים וחטיפים בצבע סגול. שתייה סגולה, מסטיקים ונעבור לירקות. קרוב סגול, מיני חציל וחציל. חושבים שהצלחנו? איזה צבע של הגלה לעשות בפעם הבאה? תכתבו לנו בתגובות.